טוב, אני חייבת להתאפס על החיים שלי. אבל לפני שנתחיל את הוולוג, אני רוצה שנחזור בזמן לאחור, מה עשיתי שבוע לפני זה, ממש בתחילת 2022, ואיך בעצם לקחתי את הזמן הזה בשביל עצמי. אז פתחתי את השנה האזרחית החדשה בשבוע מנוחה, כי ממש הייתי צריכה את זה אחרי וולוגמס. כמו שאתם יודעים, אני לא אוהבת לקום מאוחר, אבל הרגשתי שאני חייבת להשלים שעות שינה. יום ראשון, תרתי משמע, זה גם היה היום הראשון שקמתי בבוקר אחרי וולוגמס, ולא צילמתי ולא ערכתי. נטו הייתי בפוקוס על עצמי. הרגשתי גם שבא לי כזה רענון לשיער, אז הורדתי את עצמות. חייבת להודות שלדעתי טלטלים לא מתאים לי על שיער קצר, זה יותר מתאים לי על שיער ארוך. אגב, מי שעוקב אחרי ברשתות החברתיות, אז כבר העליתי איך אני נראית עם הטלטלים על שיער קצר. אז הרבה מכם אמרתם לי שאני מזכירה ככה את שירה שטיינבוך מקופה ראשית. והיו גם כמה שרשמו לי שאני מזכירה ככה את הרמיוני מהארי פוטר. אז תגידו לי מה דעתכם. את מי אני מזכירה ככה? הרגשתי שהתחלתי את השנה החדשה קצת מבולבלת, לא כזה ידעתי מה אני רוצה לעשות עם עצמי. מה שכן, תהיו גאים בי, כי שילבתי ירקות בארוחות שלי. כן, כן, מחיאות כפיים לי, וואו. וישר אחרי המקלחת חזרתי להיות מיכל נטולת הטלטלים. טוב, הגענו ליום לאחר מכן, שזה בעצם יום שני. ערכתי לאחותי איילת הקליפ לשיר שלה, שאם אתם זוכרים צילמנו אותו בוולוגמס. ודרך אגב, הקליפ כבר עלה לערוץ שלה, אז אם אתם רוצים לראות אותו, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. הייתי אומרת שיום שני היה יום די פרודוקטיבי, גם למדתי טקסט לשני אודישנים חדשים שקיבלתי. וכמו בכל יום, עשיתי את המטלות בית הרגילות שלי, שזה לתלות כביסה ולשטוף כלים, ולאחר מכן הלכתי לצלם את שני האודישנים שלי, זה היה לשתי דמויות שונות, והגענו ליום השלישי בשבוע, העברתי הרבה זמן עם ניקיטה, וצילמתי והעליתי הרבה תכנים לאינסטגרם ולטיק טוק, מוזמנים לראות. כמעט ולקחתי את המחשב שלי לתיקון, ואז כשאמרו לי שהמחיר של התיקון יהיה כמעט שווה למחיר של המחשב, אז במקום להחליף מסך, פשוט ניקיטה אמר, בוא נחבר מסך חיצוני שלא קשור למחשב שלך, וככה בעצם תוכלי לערוך. אז תודה רבה ניקיטה, כי עזרת מאוד. מלא מכם המלצתם לנו לראות המקום הטוב בנטפליקס, תקשיבו, סדרה מדהימה, אני ממליצה לכל אחד לראות אותה. אז ביום רביעי הזמנתי אליי את חברי היקר אביתר, ממש שנייה לפני יום הולדת שלו. חפרנו במוח אחד לשני וגם צילמנו מלא תכנים לרשתות האחרות, הוא גם איפר אותי ויצא מהמם ברמות. ובמעבר חד ליום חמישי, בעיקר בישלתי הרבה, כמו שאתם יודעים לאחרונה אני מאוד אוהבת לבשל, ובהתראה די קצרה קיבלתי אודישן מאוד מיוחד, אמרתי אוקיי לא משנה מה, אני מצלמת אותו עכשיו. יום אחרי זה, יום שישי, ערכתי פתיח וסגיר חדשים לערוץ ולוגים, ואני אשמח לשמוע מה דעתכם עליהם. בערב אני וניקיטה יצאנו לפגוש חברים ולחגוג יום הולדת לאחד מהם, והגענו ליום מנוחה האחרון שלי, יום שבת. כמו שאתם רואים סידרתי את הארון שלנו, הייתי בשוונג לסדר את הבית, אז כל דבר מבולגן שראיתי פשוט סידרתי, גם את המטבח סידרתי. דרך אגב, בסופה שתארח אצלנו קירי לאח הקטן של ניקיטה, וגם ראינו את האיחוד של הארי פוטר, שאומייגאד, זה היה מרגש ברמות. יש כאן אוהבי הארי פוטר מושבעים בקהל? אז זה מה שעשיתי בשבוע המנוחה שלי, ועכשיו הגיע הזמן שאני אתאפס על עצמי, אז בואו נחזור לוולוג של היום. טוב, אני חייבת להתאפס על החיים שלי. אז השלב הראשון זה להתקלח ולסדר את המיטה. אז בבקשה. אוקיי, אני מוכנה, וגם על זה אפשר לסמן וי. וואי, עכשיו שאני חושבת על זה, זה הוולוג הראשון שאני מצלמת בשנת 2022. אז ברוכים הבאים. מקווה שהשנה האזרחית שלכם התחילה מעולה. לאחרונה אני לא שותה קפה. לאחרונה ממש התמכרתי לתה. מה אתם אוהבים לשתות בבוקר? תה, קפה או שוקו? כל תקופה בחיים שלי אני אוהבת לשתות משהו חדש. כשגרתי בבית של ההורים זה היה שוקו. עברתי לגור כאן, קפה. פתאום תה. מה שכן, תה זה מאוד בריא. בין השלבים הראשונים שאני עושה כדי להתאפס על עצמי זה לשתות משהו על הבוקר, רצוי חם. שתייה בדרך כלל מהירה אותי וגם מרגיעה אותי. הרבה מכם שאלתם אותי מה קורה איתי, לאן נעלמתי. אז כמו שאמרתי לכם בוולוגמס האחרון שעלה,
בהתחלה. אתם יודעים, רציתי לקחת טיפה הפסקה מכל הוולוגמס, כי באמת זה היה אתגר מאוד גדול לצלם ולערוך כל יום ולוג, ואמרתי, אוקיי, מיכל, תני לעצמך ככה פינוק. מי שמכיר אותי יודע שאני לא בן אדם של הפסקות. הרגשתי שאני חייבת הפסקה לעצמי. לנוח מלא, לישון מלא, לראות טלוויזיה מלא, להירגע, ככה לחזור לעצמי, לאגור כוחות, ולהתאפס על החיים בשלב מסוים. היום, נגיד. עבר כבר שבוע, והיום יום ראשון, ואמרתי, בא לי לחזור. אני חושבת שזה ממש חשוב שניקח הפסקה, ולא נעמיס על עצמנו כל הזמן. אני מאוד מבינה את הרצון לרדוף אחרי ההצלחה, ולהספיק הכל, אבל זה באמת חשוב שלפעמים פשוט נגיד רגע, סטופ כדור הארץ. צריך לתת לעצמנו זמן, קצת לנשום, קצת לעשות מה שאנחנו אוהבים חוץ מהעבודה שלנו. וכמו שראיתם בוולוגמס, בקושי ישנתי. אני לא כזה אוהבת לישון הרבה, אבל הרשיתי לעצמי, נתתי לעצמי להשתחרר, נתתי לעצמי לא להיות פרודוקטיבית, פשוט ליהנות מהרגע. בהתחלה היה לי קשה עם זה. בהתחלה אמרתי, אני חייבת לצלם ולערוך, ואני בן אדם מאוד תזוזתי, אני חייבת כאילו לעשות איזושהי עבודה, קשה לי לא לעשות כלום. אבל עם הזמן, כאילו, מי ישמע, כולה שבוע. פשוט למדתי לקבל את זה ולשחרר טיפה כזה, let it go. ועכשיו אני כולי ברבק, לחזור בכל הכוח ולהגשים את המטרות שלי לשנת 2022. האמת לא הייתי מגדירה את זה כזה הפסקה, כי בתכלס, אולי לא העליתי שבוע סרטונים ליוטיוב, אבל כן עשיתי דברים אחרים שקשורים ליוטיוב, וכן העליתי מלא סרטונים לאינסטגרם ולטיק טוק שלי. מוזמנים לעקוב למי שרוצה. רוצה לראות הכל. אז היה לי יותר קל. יותר קל לי לייצר תכנים לרשתות האחרות, כי ביוטיוב באמת זה הרבה יותר גדול. אני כן רוצה לעשות פעם אחת הפסקה לגמרי מכל הרשתות החברתיות, מהפלאפון. אני מאמינה שאני אעשה את זה יום אחד. אתם זוכרים שהשולחנות שכאן היו בפינה הזאת שכאן? אז ניקיטה חשב על הרעיון שזה תכלס שולחנות סלון. למה לא לשים את זה כאן? זה גם, סתכלו, תופס פחות מקום מהשולחן שהיה. וככה לא נוכל מול הטלוויזיה. לגבי השולחן שהיה כאן, אז העברנו אותו לכאן. הדובי עבר לכאן, רק בגלל שהעץ נוביגוד תופס מקום. מה שכן, אנחנו נצטרך לקפל אותו בסוף החודש. יכול להיות שגם הדובי יישאר שם תכלס, אבל אז המקום הזה יהיה קצת ריק. אז אני מתלבטת, תגידו לי מה דעתכם, להחזיר אותו לכאן או להשאיר אותו שם? אם אתם זוכרים, השולחן הזה היה בכלל כאן, אז העברנו אותו לאמצע, זה הרבה יותר נוח. אנחנו תוך כדי אוכלים ולא רואים טלוויזיה תוך כדי, אלא מדברים בינינו. אני חייבת דחוף לסדר את הסלון. זה השלב הבא שלנו במיכל מתאפסת על החיים שלה. האמת שכן יצא לי בכל השבוע הזה הרבה לסדר את הבית. אני באמת ממש מנסה להיות בן אדם קצת יותר מסודר, כמו שכתבתי במטרות שלי. ווואלה, אני מאמינה שאני אצליח לאט לאט. התחלתי את 2022, אמנם לא בשיאה עבודה שלי והמוטיבציה, אבל כן התחלתי אותה על רגל ימין. ואני גם מאמינה מאוד שזה עניין של גישה. אם תבואו בגישה טובה, תחשבו יותר חיובי. אני באמת מנסה כל שנה, אני יודעת שזה נשמע קיצ'י, אבל פשוט להשתפר, גם בתור בן אדם לסביבה וגם בתור בן אדם לעצמי, כי לפעמים אני קצת קשה עם עצמי, ואני רוצה קצת להרגיע, להבין ש הכל טוב, גם אם לא תהי מושלמת כמו שאת רוצה להיות. למרות שבתכלס אף אחד לא מושלם, אבל אני כן מאוד רוצה להגיע לרמה הכי גבוהה שאני יכולה. וגם אם לא, אז לא לכעוס על עצמי, להיות עדינה עם עצמי, נגיד ככה. זה גם המסר שלי אליכם. תפסיקו להוריד את עצמכם, גם אם אתם לא מצליחים במשהו, כי אתם באמת טובים. ודי להשוות את עצמכם לאנשים אחרים. תזכרו שבסופו של דבר זה הכל עניין של תהליך. זה לא שחור ולבן, יש גם המון ורוד וכחול ואדום. תהיו גאים בי, סיימתי לסדר.
אגב, הרבה מכם שאלתם אותי איזה מתנות קיבלתי לנוביגוד. אז אני וניקיטה קיבלנו מסרגי ואלינה את שלושת הסכינים האלו. זה מגיע בסט, זה של תום אביב. פשוט ניקיטה היה צריך סכין גדולה, כי אם אתם זוכרים הקודמת נשברה. קיבלתי גם את הנר הזה מנולה לולה. האמת שיש לו ריח מה זה טוב, פינק ונילה. זה מזכיר לי את הבושם של חברה שלי שהייתה איתי בצבא. וואו, אני מרגישה כאילו היא נמצאת כאן. ואני אפה על נרות, אז ממש התלהבתי. ניקיטה כצפוי. אם אתם זוכרים בוולוגמס שהבאתי לו את המתנה לנוביגוד, אני אשים לכם קישור של הוולוג הזה. אמרתי שם שמתנה שאני מאוד אוהבת זה כרטיס זיכרון. גם בנוביגוד הקודם הוא הביא לי, וגם בנוביגוד הזה. אני חייבת עוד זיכרון כדי לצלם עוד וולוגים. אלו כל הכרטיסים שיש לי, והאמת שאני צריכה כמה שיותר. אני חופרת במוח. וככה הכרטיסים נגמרים לי יותר מהר. אני צריכה לפרמט וזה. תודה ניקיטה שידעת בדיוק מה אני רוצה. זה כאילו המתנה הכי לא רומנטית, אבל בשבילי זה כן. אני ממש רוצה להכין מק אנד צ'יז ופסטה עם רוטב גבינה. מבשלים ממיכל. עדיין לא אכלתי ארוחת בוקר, חייבת אנרגיות לגוף. צריכה להרתיח בסיר 6 כוסות מים. השלב הבא, אני צריכה פשוט להוסיף את כל הפסטה, טיפה מלח. אוי! לא! שמתי בטעות בזיליקום. זה מלח. לא נורא, בזיליקום זה טעים. אני צריכה לבשל את זה ללא מכסה בערך 8-10 דקות. ובינתיים מה שאני צריכה לעשות, לערבב את זה, לסנן את הפסטה, להמיס בסיר 40 גרם חמאה ללא מלח. ימי. רבע כוס חלב. במקום זה יש לי סויה וניל. ככה. ובתוך זה היה את השקית הזאת. יש בה את התערובת של הגבינה. נוסיף את זה. הכל לבפנים. על אש סופר נמוכה. אני צריכה להרבב הכל ביחד. עד שיהיה מרקם אחיד. יש איזה ריח מה זה טעים של גבינה ווניל. ואני אוסיף את הפסטה. אופה. מערבב את הכל. כמו שאנה זק אומרת. בוא תראה מה פספסתה. בוא תראה. זמן לארוחת צהריים. בתאבון. וואו. נדיר! זה הזמן לכתוב את ה-to-do list שלי להיום. ככה אני אהיה קצת יותר בפוקוס של מה אני צריכה לעשות. זה עוזר לי ממש להתאפס על עצמי, לראות הכל מול העיניים, לסמן וי, מה שהספקתי, מהמם, מה שלא. אני אספיק ביום אחר, לא צריך להיות בלחץ, אני לא סופרמן, ו... זהו, אני פשוט מאמינה שכאילו, לא צריך לחוס על עצמך אם לא הספקת משהו. מעט שאני ילדה קטנה, אני תמיד אוהבת לכתוב ביומן, לא כאילו יומני היום. יקר, אלא יותר מה אני צריכה לעשות, איך לעשות. האמת שאני גם מאוד אוהבת לכתוב בפלאפון. אני הרבה פעמים משתמשת באפליקציית פתקים, 464 פתקים, למרות שאני גם מוחקת הרבה מהם אחרי שאני מסיימת. טוב, הרשימה יצאה קצת עמוסה, מה שכן, יש לי הרבה ויים. אני כן אוהבת גם להדגיש את זה, ויהיה לי יותר בולט בעיניים. משהו שהאמת אני עושה את זה כל שנה, זה מאוד עוזר לי ככה לנקות גם את הפלאפון וגם את הראש שלי, וזה בעצם למחוק כל מיני תמונות מהפלאפון שאני לא צריכה, כי זה גם תופס מלא מקום, זה נותן לי הרגשה של שחרור, כאילו נפטרתי ממשהו שאני לא צריכה, ומחק! אומייגאד, זהו! אי אפשר לחזור לאחור. תשימו לב שגם רשמתי דברים כיפים, כמו לראות נטפליקס, ככה לפנק את עצמי. בואו, צריך לעשות הפסקות מדי פעם. האמת שבא לי לשנות קצת מקום, ככה להתרענן. אופה לך! תכלס, אני צריכה להתאפס על עצמי גם בעניין של העבודה. וזה בעצם לכתוב את התוכנית השנתית שלי. כמו שבבית ספר יש מערכת שעות, גם אני צריכה לעצמי שיהיה לי סוג של לוז. איזה תכנים אני רוצה לעלות השנה? יש לי המון רעיונות לסרטונים חדשים שבא לי. לאיזה כיוון אני רוצה ללכת? בא לי ללכת לכיוון קצת יותר בוגר? כמה סרטונים לעלות בשבוע? באיזה שעות? באיזה ימים? איזה סרטונים אני אוהבת לצלם? איזה סרטונים אני כבר לא אוהבת לצלם ובגלל זה אני לא אצלם אותם? איזה סרטונים הצליחו, איזה לא. זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו לכל הרשתות החברתיות שלי בנפרד. אני ממש מקווה שהשנה אני אצליח לעמוד בזה. שנה שעברה לא קרה.
כזה הצלחתי. כי יוצרת תוכן, אז הרבה פעמים אני לא מוצאת את עצמי, כאילו אני לא יודעת מה אני רוצה. לפעמים אני קצת כזה מתפזרת ומאבדת את עצמי, לא בקטע כאילו שאני לא טובה, אלא בקטע שאני לא מצליחה לעשות הכל ביחד, לא מצליחה להגיע לדברים שאני ממש רוצה להגיע אליהם. ולפעמים זה מבאס אותי, כי סתם נגיד אני, מה עשיתי עכשיו? אהבתי את העת לאחור. אני עכשיו גם מתכנן את הפודקאסט שלי, וזה משהו שאני רוצה לעשות מלא זמן, ואני כל הזמן דוחה ודוחה ודוחה. די! תפסיקי כל הזמן לחשוש ולחשוב. לפעמים צריך פשוט לעשות. להפסיק עם המחשבות. אוקיי, אני אעשה את זה בעוד ככה וככה זמן. אני בעצמי אומרת, אין רגע מושלם, ואני כל הזמן כאילו מחפשת את הרגע המושלם. אני צריכה לתת לעצמי שתי סתירות וקדימה. You go girl! בסופו של דבר זה החלום שלכם, אז כאילו, למה שלא תעשו אותו עכשיו? תמיד אני ממציאה לעצמי תירוצים בראש ללמה לא עכשיו, למה לחכות עם זה. אבל לא, את לא תתקדמי ככה לשום מקום. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ הזה ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו לי איזה סרטונים או וולוגים אתם אוהבים שאני מצלמת. זה ככה יעזור לי להבין איזה תכנים אתם אוהבים לצפות, וגם מן הסתם אני אצלם רק מה שאני אוהבת. אתם יודעים, מערכונים אתגרים, זה כבר לא דברים שאני עושה. אני רוצה לקחת את התוכן שלי למקום קצת אני של היום, אתם מבינים אותי? מה שמתאים לי כמיכל שעברה שינוי מאז 2020, בת 27 כבר, ומתעניינת בנושאים אחרים שהם קצת יותר בוגרים. יואו! עוד משהו בטודו ליסט, זה לשלוח לרואה חשבון שלי את כל ההוצאות וההכנסות שלי. אומייגאד, שלחו לי עכשיו אודישן. אין לי הרבה זמן לצלם אותו. אני מוסיפה גם להתאמן לאודישן. סיימתי את רוב הדברים שרציתי לעשות. איזה כיף. הורדתי שירים חדשים אתם יודעים שיש כזה ברקע של הוולוגים שלי, תוך כדי שאני עושה דברים וזה, אז אני אוהבת לגוון לכם, לא תמיד לשים לכם את אותם השירים. מש! השלב הבא ברשימה זה להכין לעצמי ארוחת ערב. האמת שהשעה כבר 6:54 וניקיטה עדיין לא חזר מהעבודה. הוא גם אחרי זה הולך לחדר כושר, שלחתי לו גם רשימת קניות שצריך לעשות בסופר, אז הוא אחרי זה ילך לקנות. בקיצור, הוא יחזור ממש מאוחר. אני אסיים את היום שלי לבד הפעם. לרוב אנחנו מסיימים את הערב ביחד, אבל קורה לפעמים שגם לבד. זמן איכות עם עצמי לבד זה גם כיף. טוב, הגענו לשלב הכיפי. האמת שהרבה זמן לא עשיתי מסכת פנים, והאור פנים שלי זקוק לאהבה. This is the time. זהו בעיקרון, אני אלך לראות נטפליקס, ואחרי זה אני אלמד קצת את הטקסט לאודישן, ואני אערוך את הוולוג הזה. לא חשבתי שאני אספיק הכל, ואשכרה הצלחתי, ואני לא מרגישה עייפה, כאילו, אני מרגישה שלקחתי הכל באיזי, אפילו יש לי עוד אנרגיות. אני גאה בעצמי, מרגישה שהיה לנו אחלה יום של התאפסות על החיים. מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש.